ביקור בשעות היום בכפר חוסן שסמוך לבית לחם יכול להטות. מאות ישראלים שעורכים קניות בכפר נותנים הרגשה של עוד יישוב יהודי בגוש עציון. המציאות קצת שונה ומורכבת. מחבל מתאבד תושב הכפר, יידויי האבנים אל הצירים הסמוכים, הם רק חלק מהסיבות שאמורות להרחיק את הלקוחות הישראלים. ובכל זאת, המוני ישראלים בוחרים לערוך את הקניות בכפר. מדובר בסדר גודל מאוד מאוד גדול, אני מעודכן מהצבא, אני לא, אישית לא מסתובב שם, לא נכנסתי לשם אפילו פעם אחת, אבל לקנות, אבל מדובר בסדר גודל של גדול מאוד. אתה עושה פה קניות בחוסן, למה בעצם? עושה פחת, פלט פאזי, וירושלים עולה כמעט 180, 200, 220, פה ב-120, 110 אתה קונה אותו, אותו דבר של אותו חברה. זה בערך כל צק 20 קדש 25 שקל, זה המיסטר פקס, זה בטח בתלביות זה בערך 40 שקל. שעון שבת אתה בא קונה פה עולה לך 80 שקל, שבמקום נורמלי כשאתה קונה אותו עולה לך מ-150 ומעלה. יותר זול, משמעותי יותר זול. כמה הבדל במחירים? תן לי דוגמה של מוצרים שאתה קונה פה ואת ההבדל במחיר. למשל, מטר לקרמיקה, אתה קונה ב-35 שקל פה, תוך שטרי ישראל אתה יכול לקנות את זה בלפחות 60, כפול. אתמול קניתי שתי מרות עגולות ממנו פה, שמעל המרה הרגילה, בחיצונית. בייס, הלכתי 80 שקל יחידה, פה 20 שקל, 40 שקל זוג, זוג, אותו דבר, אותו חברה. הנה בואי אליו, תכנס אליו, תראה. ויהודים לא מפחדים להיכנס לתוך השטחים האלו? לא, לא. היום כרגע זה לא מפחיד. קונים פה הרבה, לא שווה לאף אחד. המצב טוב לכולם ככה. ומבחינת סכנה, אין פה שום בעיה. יש פה ממש טיילת של ישראלים שנכנסים ויוצאים, חיים פה באחווה ושלום ורעות. פשוט העסקים פה מסגשגים. לצערנו הרב יש זריקות אבנים מדי פעם, יש גם בקטבים, בקבוקי דברה, אבל בגדול האזור פה מאוד מאוד רגוע יחסית לאזורים שמעבר לקו הירוק. אני לא יודע אם לחזק או את הדבר הזה, כי שלטונות הצבא מתנגדים לדבר הזה, להיכנס לשם, אבל המציאות היא מעבר לכל. ולמה המחירים כל כך זולים? זה איכות פחות טובה? לא בגלל האיכות, האיכות אותו דבר. האיכות אותו דבר, האיכות אצלו, גם אצל סוחר ישראלי, אותו דבר. בגלל כל זה בא מחוץ לארץ או מתוצרת ישראל, נגיד. אבל יש, נגיד, הוא סוחב את המקום הזה ב-200 דינר, כמעט 1,200 שקל בחודש, בישראל אולי ב-3,000 דולר, 5,000 דולר.